מה קורה חברים, כאן שחר והסרטון חדש בנוגע לצעדים. אנחנו צריכים... כן, אנחנו מפסיקים. תראי. זה כמה שיש לנו. רגע, שכחת לדפס את זה או מה? מה? תחצי על אני. למה? אני ואת תלחצי בחזרה על הקבוצה. זה הפס, אל תדאגי. שנייה, הנה. הוא שקט. וואו. מה זה? 31,500. אנחנו פייטרים. אנחנו פייטרים. פייטרים, אנחנו לא בקלות. לא אנחנו בקלות. אנחנו רוצים את הפיצה ואת הסרטים אני לא בחינם. יודעת, אולי שיקרו לנו, זה סתם הפתעה בלה. אנחנו לא מוותרים, אנחנו מפסיקים. נראה לי שזה סתם הפתעה קטנה מגעילה. ארטיקים, אולי ארטיקים. יכול להיות. מה ארטיקים? אבל מה? הבטיחו לנו מה קרטיבים. שהבטיחו לנו. קרטיבים ב5 שקלים יביאו לנו. אוי לא. אם זה פשוט קם, אני הורג את מי שהתחיל את זה. נראה לך שיביאו רציני. פיצות? אולי משולש אחד לכל אחד. לא, נראה לי שזה 3 מגשים בכללי. וגם סרט, אולי אחד. בחינם. קטנה, אז יביאו זה לנו. רק אנחנו. סאב לסרטון, תעשו לייק, לא משנה מה. רגע, לא משנה מה, ביי. זה כן. בשורט? לייק וסאבסקרייב. פתאום אני אדפדף בשורט.